תשב איתנו עוד, כי אנחנו עכשיו נרצה ממך אולי בסוף עוד שיר. ככה זה. מי שטוב סובל. ועכשיו יש לי את הכבוד להיות עם הולצר ספרים. ליאור הולצר, מה שלומך? בסדר, בסדר גמור, טוב להיות פה עודד. מה שלומך? יש לך פה ספר, אני קורא עליך איזה ספרים, איזה דברים יקרים, איזה יהלומים אתה מביא איתך. בהחלט, עובדים קשה על זה. פה ממש לא רחוק מהאולפן, יש פה חנות ספרים, הולצר ספרים. הולצר ספרים בירושלים? כן, ביפו 91, ממש בקרוב. נכון, נכון. אני עובר שם עם האוטו כל פעם. נכון, אפשרי, גם ברכבת הקלה. נכון. ושם, מה קורה בחנות הנפלאה הזו? ובכן, יש לנו 55,000 ספרים בעברית, באנגלית, ביידיש, בגרמנית, בצרפתית, מחלקות נהדרות, הרבה ספרי קודש, הרבה מחקר, מחשב ישראל, עיון, ציונות. ויש גם גלריה לאומנות, ואנחנו עושים כל יום, פעמיים ביום, הרצאות, הקראות שירה, פילוסופיה, מפגשים ספרותיים. חלום. ממש. היום יש שיעור על הרב קוק, אתמול מורה נבוכים, ימי שלישי פסיכולוגיה, קצת פילוסופיה גרמנית. יש שם הכל, גם פילוסופיה גרמנית וגם הרב קוק, זאת אומרת, הכל מהכל. הצדיק מחבר בין העולמות. יש לנו פה לוח שלם של הרצאות, הכל ללא תשלום, ואנחנו מכבדים כל בן אדם איכשהו, ללא קשר לסקטור שלו, לתפיסת אלוהים, דוקטרינה, האופנה שלו. יכול לבוא מכל כיוון עם כל כובע שהוא. זה בדיוק הרעיון. הרעיון זה לייצר מקום ניטרלי בירושלים. אנחנו לא בחסות גביר ולא בחסות מפלגה, אנחנו לא ימנים, לא שמאלנים, אנחנו לא בקטע הזה, אנחנו בקטע של לדבר סביב טקסט, שאנחנו יושבים ומדברים איתו, ואז אנחנו רואים מה אתה מביא בשביל שאנחנו נוכל ללמוד ממך את הטקסט. כי מה שמעניין אותי זה ספרים, ובאופן יותר ספציפי ספרי קודש. אנחנו גם הוצאה לאור, אנחנו הוצאנו כמה ספרי חסידות וכמה ספרי שירה, ולאחרונה גם ספר שנתן העזתי, גם כן הוצאת הולצר ספרים, ובעקבות משבר הקורונה נקלענו למשבר גדול מאוד מבחינה כלכלית. לא עבדנו, ואנחנו כמעט על סף סגירה, והתחלנו עכשיו קמפיין עם מימון המונים בהדסטארט. כדי להציל את החנות. להציל את הולצר ספרים, בדיוק. בעצם בגלל הקורונה, הולצר ספרים לא מכרה ספרים כמעט בתקופה, אז כמו כולם. ודאי, גם היינו בשכונות אדומות, אז לא יכולנו אפילו לעשות משלוחים. אז לא, הכל נעצר. הכל נעצר. ויש נזק כלכלי. מאוד גדול. של סכום גדול. ואנחנו עובדים קשה מאוד, ואנחנו חרוצים, ואנחנו ירושלמים, צעירים. אנחנו נמצא את הדרך לאיכשהו לשרוד, כי ספרות חשובה לנו מאוד. ירושלים בורחה בכל כך הרבה מגוון של דעות, ומגוון של סקטורים, ומגוון של תפיסות, ואנחנו רוצים לחבר את זה ולבוא וללמוד ביחד. בשביל זה מאוד חשוב לנו שאנחנו נהיה ניטרלים מבחינה ממונית, שלא נצטרך למתנותם של נדיבים. אלא בכך שאנחנו... תצטרכו לעשות מה שהם רוצים שתעשו. ואנחנו לא בחסות, לא בנקים ולא גביר ולא מפלגות. בכך שיש פה קהילה ירושלמית שאוהבת ספרים, שאוהבת תוכן, שיודעת מה היא אומרת, שמעניין אותה ספרים, ובאופן ספציפי ספרי קודש. ומעניין אותה לחקור קצת משהו מעבר, ורק לדברים המטריאליים, שרק אנשים עובדים בתחושות המיידיות שלהם. ואם אנשים מחפשים מעבר לזה, אז זה בשבילנו אנחנו נמצאים פה בהולצר ספרים. אוקיי, אז עכשיו אתה אומר, יצאתם בקמפיין של הדסטארט. כן. עכשיו אתם מבקשים שאנשים יעזרו לכם לשמור על החנות. בהחלט. אז מה צריך לעשות כדי שזה יקרה? אז יש אתר שאפשר לקנות שורות, מה שנקרא, שאפשר לקנות זיכויים בזול יותר, ואז מקבלים יותר תמורה, אפשר תמיכה, ואנחנו רוצים לעשות כל מיני שינויים בחנות, גם לאחר מכן, וזה גם 10 שנים אנחנו בחנות, וזה הרעיון זה גם להפוך את אם לצטט את המנהיג שלנו, לעשות לימונדה, ולהכין מסיבה או חגיגה או משהו להרים קצת את הרוח של ירושלים, את המורל. ואני חושב שדווקא בירושלים, טקסטים וספרים זה השיטה לעשות את זה, יותר מכל דבר אחר. טוב, ירושלים היא עיר רוחנית, היא עולם בריאה, זה צריך להביא לאנשים... זה בדיוק ספר הבריאה, זה בדיוק מה שהוצאנו. אתה כיוונת לדעת גדולים מאוד, כמו נתן העזתי, כל הכבוד. אני אומר, זה בדיוק מסוג המקומות שיכול לאפשר לדיון פומבי וחופשי, בלי להתנצל ובלי אפולוגטיקה, וזה לא משנה אם אתה דוקטור, פרופסור או רב, שאלה מה אתה מביא בשביל שאתה בא ללמוד את הטקסט מולך. וזה מה שחשוב לנו. אנחנו פתוחים כל יום מ9:30 בבוקר עד 10:30 בלילה. וואו. יש לנו המון פעילויות, יש גם גלריה לאומנות, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים. ותגיד לי עליך מילה קטנה, מה סיפור חייך? קצת זו מילה קטנה, בוא נכיר אותך. אני כותב דוקטורט בחוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית, כבר הרבה זמן. אני עוסק ביונתן אייבשיץ ותנועה השבתאית. מאוד מעניין אותי איך הוקמה התנועה האורתודוקסיה אחרי החרמות השבתאיות. כמו כן, אני מתעניין בחסיד מאוד מסוים בשם הלל צייטלין, השם יקום דמו, אשר היה הוגה דעות מאוד מאוד חשוב. הוא נולד במאה ה-19, הוא חסיד מאוד מאוד גדול, היה גם ציוני באיזשהו שלב, בעד אוגנדה.
אז אני רוצה לקחת את כל האנשים שאין להם קול בירושלים, שהם נופלים בין המשבצות החזקות האלה של הסקטורים האלה, של מה השייכות העדרית ומה השבט הזה אומר ככה, וכל מה שנופל בין לבין, ותנו לנו את הדחויים ואת מראי הנפש, כמו שאמרו על אנשי דוד, ואנחנו נבוא ונביא אותם אל התוירה, ונעשה מה שצריך בשביל ללמד אותם פילוסופיה. מחפשים בהדסטארט, הולצר ספרים, בדיוק. שכל אחד ייתן משהו קטן, שהחנות הזאת תמשיך ותפרח ותביא אור גדול לירושלים. עובדים על זה קשה מאוד. אבל בעזרת השם תצליחו. תודה רבה לך, יקירי. הפסקה קצרה וכבר חוזרים עם עוד פעם עם מאיר לוי ועוד איזו הפתעה קטנה, אל תלכו לשום מקום.